היי, הסרטון הבא יהיה בסדרות, יעסוק במשפט הסנדוויץ', בוא נראה את התרגיל. חשב את הגבול אם קיים, אין שואף לאינסוף, לאן אין שורש אין. עכשיו, טוב, בואו קודם כל נציב, לאן אין שאין שואף לאינסוף, שואף לאינסוף. שורש אין זה 1 חלקי אין שאין שואף לאינסוף, זה שואף ל-0, אז יש לי אינסוף בחזקת 0, גבול לא מוגדר. אבל השורש אין זה משהו שהרבה פעמים מושך אותנו לכיוון של סנדוויץ', ובוא נראה איך אני אנצל את המשפט הזה. אני מזכיר לכם שלאן אין הוא פחות דומיננטי, במרכאות, שאין הולך לאינסוף, מפונקציית חזקה. זאת אומרת, לאן אין, לאן אין גדולים, הוא יותר חלש מ-N. אז שאני, אם אני אציב במקום לאן אין N, אני מגדיל את הביטוי. זה אני מזכיר לכם מדומיננטיות בין לאן לבין פונקציית חזקה. כן, כל עוד המעריך הוא גדול מ-0, ופה הוא בחזקת 1, אז הוא גדול מ-0. אז N הוא יותר חזק מלאן N שאינים הולכים לאינסוף. אבל N שורש N זה גבול ידוע, אנחנו מכירים אותו, הוא 1. מצד שני, לאן N, זה כשהאינים גדולים, הוא בטוח יותר גדול מ-1, נכון? לאן זה פונקציה עולה, ב-E נוטט 1, אז לאינים מ-3 ומעלה בטוח ש... לאן N ייתן ערכים גדולים מ-1, אז לאן N הוא לאינים גדולים גדול שווה מ-1. אז אני יכול לכתוב את השוויון הזה. כן, לאן אין שורש אין גדול שווה מ-1 שורש אין, אבל 1 קבוע, לא משנה שורש מה, זה 1. אז יצא לי, הגדלתי את הסדרה שהגבול שלה הוא 1, הקטנתי את הסדרה לסדרה שהגבול שלה הוא 1, אז מסנדוויץ' הגבול הוא 1. אם אני מגדיל ומקטין לשתי סדרות שיש להם את אותו גבול, הסנדוויץ' שואף לגבול הזה. אז לאן אין שורש אין מסתבר, הגבול שלו הוא 1, ופה אנחנו מסיימים. הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.